אז ראינו שעל ידי ביצוע אינטגרל, אנחנו בעצם מקבלים את הפונקציה הקדומה. כלומר, איזה פונקציה גזרנו וקיבלנו את מה שנמצא בתוך האינטגרל. לאינטגרל גם שימוש נוסף. אינטגרל נותן לנו את השטח שבין גרף פונקציה לבין הציר האופקי, מה שאנחנו בדרך כלל קוראים ציר ה-X. נראה עכשיו מה הקשר בין הפונקציה הקדומה לבין שטח בין גרף הפונקציה לציר האופקי. נסתכל על פונקציה, y כפונקציה של x, ונגדיר פונקציה חדשה, לפונקציה החדשה נקרא פונקציה g. g של x זה השטח שבין גרף הפונקציה לבין הציר האופקי עד הנקודה x. זאת הנקודה x, ובעצם זה כל השטח עד הנקודה הזו. g של x ועוד דלטה x הוא השטח שבין גרף הפונקציה לבין הציר האופקי עד הנקודה x ועוד דלטה x. אם נרצה למצוא את השטח בין x ל-x ועוד דלטה x, כלומר אם נרצה למצוא את השטח הזה, השטח הוא בעצם g של x ועוד דלטה x פחות g של x. אם דלטה x קטן, כאשר דלטה x שואף ל-0, הערך של הביטוי יהיה בעצם השטח של המלבן שנמצא מולנו. הרוחב של המלבן הוא דלטה x, והגובה של המלבן הוא בעצם y של x, הערך של הפונקציה בנקודה הזו. אפשר היה כמובן לקחת את הערך של הפונקציה מכל נקודה אחרת. העניין הוא שאם דלטה x שואף ל-0, אנחנו מניחים שהפונקציה לא מאוד משתנה בטווח הזה, ולכן בסך הכל הגובה נשאר פחות או יותר קבוע ושווה ל-y של x, כך שבעצם אנחנו יכולים להסתכל כאן בעצם על מלבן. אז אם כך, יש לנו דלטה x כפול y של x. נחלק את שני הצדדים בדלטה x. כאשר דלטה x שואף ל-0, מה שיש לנו כאן מצד שמאל, זה בעצם הנגזרת של g. g היא אותה פונקציה שנותנת לנו את השטח בין גרף הפונקציה לבין הציר האופקי עד הנקודה x. לפי x, כלומר, זה בעצם dg ל-dx. למה שווה dg ל-dx? dg ל-dx שווה בעצם ל-y של x. כלומר, אם אני יודע את y של x, ו-y של x זה בדרך כלל הדבר שאני יודע, אם אני רוצה למצוא את השטח, אני צריך למצוא את הפונקציה הקדומה. כלומר, איזה פונקציה גזרנו על מנת לקבל את y של x? אם יש לי את הפונקציה הקדומה, אני יכול למצוא בצורה קלה את השטח. מהו השטח בין שתי נקודות? אז השטח בין x1 ל-x2 יהיה שווה ל-g של x2 פחות g של x1. וזה בעצם אומר לבצע אינטגרל על הפונקציה y, ככה אנחנו מוצאים את הפונקציה g. כאשר לתוצאה של האינטגרל נציב פעם אחת את x2, ובפעם השנייה נציב את x1. צורת הסימון המקובלת היא לשים בתחתית של סימון האינטגרל את x1, כלומר הנקודה התחתונה, הנקודה הנמוכה יותר, ובנקודה העליונה לשים את x2. הפירוש של הדבר הזה זה תבצע את האינטגרל, התוצאה שתקבל זה בעצם g, הפונקציה הקדומה של y, ב-g תציב פעם אחת את x2, את הגבול העליון, ותפחית את אותה פונקציה g כאשר תציב בה את x1. וכך אנחנו בעצם מוצאים את השטח בין הגרף של הפונקציה לבין ציר ה-x. נחשוב על זה עכשיו מבחינה פיזיקלית. בפיזיקה אנחנו משתמשים הרבה בגרף של v כפונקציה של t.
ונניח שיש לנו איזושהי צורה שמתארת את המהירות כתלות בזמן. מה המשמעות של השטח בין המהירות לבין לבין הציר של הזמן? המשמעות היא הפונקציה הקדומה של v. כמו שכאן המשמעות היא הפונקציה הקדומה של y. מהי הפונקציה הקדומה של v? כלומר, איזה פונקציה גזרנו על מנת לקבל את v? גזרנו את x. ואם כך השטח בין שתי נקודות, בין הנקודה t1 לנקודה t2, הוא יהיה בעצם דלתא x. דלתא x בין t1 לבין t2. באותה מידה, אם אנחנו נדבר על גרף של a כפונקציה של t, מהי הפונקציה הקדומה שאותה גזרנו על מנת לקבל תאוצה? המהירות. כך שגם כאן, אם אנחנו נסמן שטח בין שתי נקודות, בין t1 ל-t2, המשמעות של השטח תהיה דלתא v. ואם כך, מצאנו מה הקשר בין פעולת האינטגרל, שנותנת פונקציה קדומה, לבין השטח. השטח הוא בעצם הפונקציה הקדומה, כאשר אנחנו מציבים גבול עליון פחות הצבה של הגבול התחתון. והערה חשובה. אם אנחנו מדברים על פונקציה שנמצאת מתחת לציר ה-x, אזי השטח ייחשב כשטח שלילי. המשמעות הפיזיקלית היא דלתא x או דלתא v שהם שליליים.